ניפגש אחרי הכנס, כן, כן שלום. אחד מהחידושים בחוק זכויות יוצרים, בתיקון לחוק זכויות יוצרים של שנת 2018, הוא שספריות וארכיונים לא יכולים להיתבע לשלם פיצוי ללא הוכחת נזק, כמו שהיה בחוק הקודם. עכשיו, בואי נניח שיש זכויות יוצרים לפתק, בואי ניפגש אחרי הכנס, ואת מפרסמת אותו. אני שיצרתי את הוואטסאפ הזה, שבואי ניפגש, הזכויות שייכות לי על הוואטסאפ היצירתי מאוד הזה, אני אתבע אותך עכשיו, כי הארכיון פרסם יצירה שלי בלי רשותי. עד לא מזמן הייתי יכולה לתבע אותך עד 100,000 שקל ללא הוכחת נזק, והתוצאה הייתה שמן הסתם היינו עושים גישור, מתפשרות, היית משלמת לי כמה אלפים. לא 100,000, אבל היית משלמת לי 2,000-3,000 שקל והיית מפסידה. היום, בשביל שתצטרכי, שהארכיון יצטרך לשלם לי פיצוי על דבר כזה, אני צריכה להוכיח שנגרם לי נזק. מי יכול להוכיח שנגרם לו נזק על זה שפרסמו את הדברים להיפגש אחרי הכנס? כן, נזק, זה לא תמיד, זה יכול להיות גם נזק לשם הטוב, זה יכול להיות כל מיני נזקים, אבל כשאתם משתמשים בחומרים, אתם לא גורמים נזקים, אתם לא עושים דברים, לפחות לא בכוונה, שיגרמו למישהו נזק. כשאתם מפרסמים מכתב מנהלי של איזו עירייה, שאולי חלים עליו זכויות, אבל אתם מפרסמים אותו לצורך מחקר, אתם לא גורמים לאף אחד נזק, אתם צריכים לקחת את זה בחשבון. אבל זה שייך לנושא של המסלולים האחרים לשימוש בחומרים שמוגנים לזכויות יוצרים, שלא למדנו עליהם היום. כן, זה לימי היום הבאים. זה רק נקודה למחשבה. נקודה להרגעה, כאילו לא יתבעו אתכם כל 5 דקות. אני אנסה מקווה שאני הבנתי את זה נכון, ואם לא תתקנו. דוגמה.